כעת אנחנו הולכים לראות איך אנחנו חושפים את השירות החוצה לעולם. אנחנו הולכים לבנות את ההוסט. לצורך כך יש לנו דבר קטן להוסיף בקלקולטור, בשירות שלנו. אנחנו צריכים קודם כל להוסיף רפרנס שנקרא System Service Model, בכדי להגדיר כמה הגדרות בשירות שהוא ה-DLL שלנו. אז אנחנו מוסיפים אותו ל-DLL, ומה שאנחנו צריכים להגדיר זה סך הכל את הדברים הבאים. א', שאנחנו רוצים לחשוף החוצה בעזרת WCF את הממשק iCalculator, יותר נכון את ה-Contract, כי ממשק Interface שווה במילים אחרות Contract, ואנחנו רוצים לאפשר לעולם להכיר את החוזה הזה. אנחנו מגדירים כאן Service Contract Attribute שנקרא Service Contract, והוא נמצא מעל לאינטרפייס עצמו. בנוסף, אנחנו צריכים להגדיר מעל כל פונקציה Attribute שאומר שאנחנו רוצים לחשוף אותה. אז בואו נגדיר מעל פונקציית Add את ה-Attribute, וה-Attribute נקרא Operation Contract. נגדיר את זה גם מעל שאר הפונקציות. כעת השירות שבנינו הוא חשוף לעולם, או יותר נכון מוכן להיות חשוף לעולם. אוקיי, מה הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות? אנחנו עכשיו מוכנים ללכת ולבנות את ההוסט. בואו נסגור מה שלא צריך לראות, יש לנו את הקלקולטור, פורם, ונשאר כרגע עם הקונסול הוסט שלנו, פרוגרם CS. ברגע שאנחנו בונים פרויקט משלנו, שאנחנו מריצים בעצמנו, כמו Console Application, Windows Forms Application, WPF וכדומה, זה נחשב כ-Self-Host, מפני שאנחנו בעצמנו חושפים או מרימים יותר נכון את הפרויקט לאוויר. אם אנחנו היינו מרימים את הפרויקט הזה על IIS, שאנחנו נראה בהמשך איך עושים את זה, אז זה לא נחשב כ-Self-Host, זה נחשב כ-IIS-Host. אז אנחנו בונים Console Application שמריץ את זה, ולכן זה עכשיו Self-Host. דבר ראשון, אנחנו צריכים להוסיף ל-Self-Host שלנו שני DLLים. DLL ראשון זה ה-DLL שאנחנו בנינו כאן, וזה בעצם השירות, והוספנו אותו מקודם. DLL שני זה אותו DLL שהוספנו מקודם, והוא System.ServiceModel. בואו נוסיף גם אותו, ואנחנו מוכנים לבנות את ההוסט ולחשוף החוצה את השירות לאוויר. בשביל לחשוף את השירות לאוויר החוצה, אנחנו צריכים להכיר מונח שנקרא ABC. ABC זה קיצור של Address, Binding, Contract. והמונח הזה סך הכל מתאר איפה בכל העולם נמצא השירות שלנו, זה בעצם יהיה האדרס, מהי שיטת תקשורת הנתונים, זה יהיה הבינדינג, ומהו החוזה שנחשף לעולם, וזה יהיה הקונטרקט, שזה ה-i-קלקולטור שבנינו. אנחנו צריכים לבנות את כל אחד מהם, אז בואו נגדיר string address, ונגדיר כתובת במחשב הזה שהשירות חי וקיים בכתובת הזאת, או אמור להיות בכתובת הזאת. אז נשתמש כרגע בפרוטוקול תקשורת HTTP, בגלל שאנחנו במחשב הנוכחי ומתחברים ממנו אליו, אז יהיה לנו 127.0.0.1, שזה בעצם כתובת המחשב הנוכחי. לאחר מכן נמציא פורט, ניקח 6065, סתם פורט שהמצאתי. ולבסוף אנחנו צריכים להגדיר נתיב וירטואלי נוסף שיושב בפורט הזה. ושם השירות יחיה או ייחשף לעולם. ונגדיר מהי קלקולטור. משהו פשוט, אין דבר כזה במחשב, זה רק נתיב וירטואלי שהשירות מאזין בו, ואם מישהו יתחבר בדיוק לכתובת הזאת, הוא יוכל לקבל את השירות. לאחר מכן, אחרי שבנינו את האדרס, אנחנו צריכים לבנות את הביינדינג. יש כל מיני סוגי ביינדינג, אנחנו נראה בהמשך מים, אבל כרגע אנחנו ניקח את ה-HTTP הפשוט ביותר, והוא נקרא Basic HTTP Binding. זה סך הכל אובייקט שאנחנו יוצרים מטיפוס Basic HTTP Binding. וזה מתאר את שיטת תקשורת הנתונים. לאחר מכן אנחנו צריכים להגדיר את הקונטרקט. הקונטרקט ראינו זה האינטרפייס שאנחנו בנינו, זה החוזה בין מחלקות שמתאר מה חשוף במחלקה מסוימת. וזה מתואר על ידי אובייקט מטיפוס Type. נגדיר Type of ואת iCalculator. יש לנו כרגע את ה-ABC ואנחנו מסוגלים עכשיו לחשוף אותם לאוויר. לצורך חשיפה לאוויר אנחנו בונים אובייקט מטיפוס Service Host. נקרא לו MyHost. ו-MyHost אמור
לדעת איזה שירות הוא משתמש איתו או חושף אותו. אם היה לי את האובייקט של המחלקה קלקולטור מוכן, הייתי יכול פשוט לתת אותו, אני רואה שאני מקבל פה אובייקט, סינגלטון, לתת את האובייקט במחלקה קלקולטור, והסרוויס הוסט היה חושף אותו לאוויר, אחרי שאנחנו מגדירים לו את ה-ABC ועוד כל מיני הגדרות שאנחנו כבר הולכים לראות. אבל אם אין לי אובייקט כזה, אז אני יכול פשוט לתת לו type of קלקולטור, והוא ייצור בשבילי אובייקט כזה. הוא חייב ליצור אובייקט, או שאני חייב לתת לו איזשהו אובייקט, מפני שהשירות שלי בפועל מתואר על ידי ה-iCalculator, אבל המחלקה שמספקת את השירות היא קלקולטור, וחייב להיות לי איזשהו אובייקט שמספק את השירות הזה, בניגוד לקונטרקט שרק מתאר מה השירות. אחרי שיש לנו את ה-myHost, שזה בעצם הרכיב שהולך להרים להעביר את השירות, אנחנו צריכים לצרף לו את ה-ABC שהגדרנו. אנחנו פונים לפונקציה שנקראת Add Service Endpoint, ואנחנו מצרפים את שלושת הנקודות ABC שמקודם הגדרנו. אז קודם כל נתחיל עם קונטרקט, זה הדבר הראשון שהוא מקבל, לאחר מכן binding, ולבסוף address, זה הסדר שצריך לשלוח לפונקציה. שוב, endpoint, זאת נקודת הקצה, והיא מתוארת על ידי ה-ABC. נרשום describe by the above ABC. אז שלושת הרכיבים האלה, האדרס והביינדינג והקונטרקט, יוצרים לי מה שנקרא end point, נקודת קצה, שבה אנחנו יודעים מה הכתובת, מה היא שיטת תקשורת הנתונים, ומה השירות שאנחנו חושפים בעצם. עכשיו אנחנו צריכים להבין דבר נוסף לגבי השימוש של הלקוח בשירות. איך בעצם הצרכן שלנו יותר נכון הולך להשתמש בשירות? אנחנו ראינו לפני זה שהשירות יושב על שרת, והצרכן שלנו זה בעצם אפליקציה, שיכולה להיות אפליקציה חלונאית, יכולה להיות DLL, יכולה להיות קונסול, יכולה להיות ובסייט, יכולה להיות כל מיני אפליקציות. אם מתכנת, בונה את האפליקציה הזאת, והוא רוצה להשתמש בשירות שלנו, אז הוא חייב לכתוב קוד, הוא חייב לבנות אובייקט ממחלקה מסוימת, שדרכה הוא הולך להגיע לשירות שלנו. אבל איך אותו מתכנת מכיר את המחלקה הזאת? אז המחלקה שהמתכנת בעצם אמור לבנות, זה לא אובייקט מהמחלקה המקורית של השירות שלי, כי המחלקה שלי רצה בשרת, ובכלל יכולה לגשת למסד נתונים, או להשתמש במשאבים של השרת. לא יכול להיות שהוא יבנה אובייקט מהמחלקה קלקולטור אצלו במחלקה.